אבל בדיוק כדי שהוא יוכל לעלות על מיליון לבנים. לא להפריע. בעצם דקה, את לא יכולה שמאלה. היא למעלה. היא לא יכולה לתת סיבוב, היא ארוכה. טוב, לשם לעלות, איפה שאור? מה זה? היא יכולה לתת שם. תזוז לשם. לא, היא יכולה לתת לכאן. תראה שיהיה לי איזה שיפוע. ישר, כשאני אגיד לך את השובת ימינה, אפילו זאת כחולה. אפילו תפס עליו את הגב, יש שמאלה. ישר כזה גם. ישר. זה הרבה יותר פשוט, מאשר כל מיני. תראי ימינה כמה שיותר. גם הסוזוקי עכשיו יכול להחזיר. יואל מחבר את המצד. בוא יצא. כל הכפות. יואל. יאללה. טוב, נפורם רוצים.